שבת שלום וברך, ערב שבת שלום לכל היהודים היקרים, אחים יקרים, אנחנו נמצאים בערב שבת בהר בחוקותיי, וכל אחד מאיתנו צריך לדעת שהעניין של פרשת בחוקותיי הוא שתהיו עמלים בתורה. עמל התורה רבותיי צריך להיות אצל כל אחד מאיתנו, וצריך להבין שהעמל הזה הוא הדבר הכי טעים והכי טוב שיש לנו עלי אדמות, וכל אחד צריך להתאמץ ולהדביט שיעורי תורה. נכון שעכשיו יש קצת בעיה עם שיעורי תורה, אי אפשר וכו', אבל לא בגלל זה לא לומדים. ללמד בבית. פתח ספר! אני לא יודע ללמוד לבד. לא יודע ללמוד לבד. תפתח דברים שאתה כן יכול ללמוד לבד. קרא קצת תהילים. תפתח נביא. למדת פעם נביאים? יהושע? שופטים? זה כל אחד יכול להבין. חומש רשי. יש לכם מושג כמה ערך יש בדבר הזה, חומש רשי, שאנשים מזלזלים בזה. זה דבר אדיר. מה חומש רשי? לא פרשיות קשות, לא אמרתי לך תקרמד, תלמד ויקרא צו, שמיני תזריע. לא, לא, תלמד בראשית. נוח, לך לך, תלמד. תקבל מושגים. פשש, איזה יופי. לאט לאט יותר, פתח אור החיים. זה כבר שלבי, אור החיים זה כבר קשה להבנה. רבנו מחיה, רמב"ן. פתח! פתח פירושים, תראה. יש היום כל כך ספרים בכלל, ששפה פשוטה וברורה. שאתה פותח אותם על פרשיות שבוע עם כל מיני מאמרים וסיפורי צדיקים ופילי פלאות. שפתח, תלמד עם אשתך, תקרא לה, תקריא לילדים, תקריא להם סיפורי צדיקים. אין לכם מושג מה סיפורי צדיקים עושים לילדים. כמה הם מרימים אותם. והיו עיניך רואות את מוריך. כל לשמוע איזה כל מיני סיפורים, כל מיני שטויות שהם רואים בטלוויזיה, כל מיני סופרמן שראינו אז באור יהודה באותה שנה שיצא סופרמן אחד, ניסה לעוף כמו סופרמן, קפץ מהחלון מסכן. נס שהצילו אותו בחיים. כמה שטויות האלה. הוא סופרמן עף, סיבב את כדור הארץ אחורה. איזה יופי. מדהים. שטויות והבלים. כל אחד צריך לדעת. כשאנחנו נהיה חזקים. כשאנחנו נהיה חזקים ואנחנו באמת נלמד תורה כמו שצריך. ואנחנו נשקיע בתורה. ונדע שקיים חיינו ואורך ימינו והם נגיע מהם בלילה. אם קיים חיינו ואורך ימינו, ממילא והם נגיע מהם בלילה. שאתה מבין שזה החמצן שלו? אני לא ראיתי אחד שאומר, אין לי כוח לנשום כל כך רב, אני נח קצת, אני לא נושם. שנייה, אני נח. יש לך, אתה נח, יכתבו לך במצבה, פי נון, פה נח. אתה תנוח למנוחות עולמים. שלא נושמים, לא חיים. זה מה שאמר רבי עקיבא למעשה, פפוס בן יהודה, אתה אומר לי לא ללמוד תורה, זה כמו שאמרו לדגים לצאת מהמים. דג בלי מים זה דג מת. אדם בלי תורה זה אדם בלי חמצן, זה דג בלי מים. כשנבין שהתורה זה חיים שלנו, אנחנו נשקיע בה. יהי רצון שנזכה לעלות מעלה מעלה, אחים יקרים. תהיו חזקים. תלמדו תורה, תשירו שירי שבת, תספרו סיפורי צדיקים, תהיו עמלים בתורה. תתייגעו בה, תרגישו שזה החיים שלכם. אז ודאי נזכה לכל הישועות. שבת שלום וברך, יזכו וימצאו.